אם המעגל החשמלי שמפעיל את המעגל המגנטי הוא ב-AC, יש להתחשב ב-XL וב-RL. אם הוא ב-DC, יש להתחשב רק ב-RL. אני אסביר את זה בצורה יותר פשוטה. דבר כזה, אבל מניסיון כדאי להזכיר זה פעם אחת. הסליל, אוקיי, בדרך כלל יש לו גם התנגדות. לא חייב, אבל יש לו, בדרך כלל. אם זה מעגל AC, חבר'ה, זה סליל, חביבי, סליל, אנחנו הופכים אותו ל-XL, יש לו גם התנגדות עומית רגילה. בסדר? זה כאילו מעגל עם פחות דבר בעניין. אם זה מעגל DC שמפעיל, אז הסליל להזכיר לכולם הוא נהיה קצר. ואז מי אני לוקח לי בחשבון את... רגע, רגע. לא יודעת, אתה יכול להסביר שוב פעם? אבל לא... הסליל עצמו מורכב מ... L ומעל. L והתנגדות פנימית. עכשיו, אם אתה ב-AC, הסליל הזה הופך ל-XL. יש לו גם בתור התנגדות. אסור לשכוח את זה. זה נראה לך מה זה דבילי. אתה לא יודע כמה שקועות עושים על הדבר הזה. כמה נופלים לי ברפור. עכשיו אולי נדבר במעבדה. אוקיי? ואם זה ב-DC, זה XL. חוט נהיה. עקרונית ה-XL שלו כאילו שווה 0, אוקיי? ואז בלית מי הולכת ברשבון רק את RL. בכל מקרה, RL פה חבר'ה, זה תמיד שחקן. לא לשכוח את RL. אנשים שוכחים. ואני איך אתה מבלבל בדברים האלה? כן. בגלל זה עשיתי את הסעיף הזה. רגע, אז עוד פעם אני מקבל על XL כאילו רק את הגודל ההגיוני שלו. לא עושים עכשיו בעבודה. שאין לי שם את המזדות של ה... אם אני פותר את המעגל החשמלי, אני פותר לפי כל הכללים. אם זה מעגל AC, XL, גודל וזווית, RL, רק הגודל אתה צריך אותו. את המעגל החשמלי אתה פותר לפי כל הכללים. את המעגל מגנטי בשביל ההמרה, צריך רק את הגודל של הזרם. כן, אבל מקודם למשל אמרת שבמעגל AC, נגיד הזרם, אני מתייחס רק לגודל שלו. לא אמרת אותי טוב, אני אמרתי. אתה לוקח בשביל המעגל המגנטי, מתוך המעגל החשמלי, רק את הגודל. איך חישבת את הגודל הזה? כנראה עם גודל וזווית כמו שאנחנו רגילים, כמו העבודה הזאת ב-AC. עוד פעם, חישבתי, נגיד קיבלתי 4 בזווית 30 אמפר. בשביל המעגל המגנטי מה מעניין אותי? 4. 4. מה אתה עושה עם ה-30? שים לצד. רק שנייה, ל-XL יש לו גם RL שלו. ל-XL גם כן יש לו RL שלו. לא, מה פתאום. XL זה ההשפעה של ה-L הזאת, נטו, של ה-L לבד. בסדר, אבל אם יש לו התנגדות פנימית שלו, אז אין זה לא התנגדות חיצונית שאני חיברתי, זה התנגדות פנימית שלו, אוקיי? תעצור רגע את ההקלטה.